קשה מאוד לחיות ככה. שהסביבה לא מקבלת אותך. מעקמים לך פנים, מדברים מאחורי הגב. כל מקום שאני הולך אני מרגיש את המבטים המאשימים האלה. אתה מבין למה אני מתכוון? כן, כן, אני מבין אותך. העניין הוא שחושבים שאני חולה, שאני משוגע. רוצים שאני אהיה כמו כולם. אבל אני לא כמו כולם. כאילו... אני שואל מה רע במה שאני מרגיש. אני לא יכול לבטא את עצמי? סותמים לי את הפה איפה שאני לא מגיע. אתה יודע שלא מקבלים אותי לעבודות בגלל מי שאני? מה עם המשפחה שלך? זה הכי כואב. האנשים הכי קרובים אליך בעולם, שאתה חושב שתמיד יתמכו בך. אמא שלי אמרה שהיא מעדיפה שאני אהיה שיקור ששוכב ברחובות. מעדיפה שאני אהיה במנזר בהודו מעשן סמים. ואבא שלי, איזה אכזבה אני בשבילו. בפעם הראשונה שהבאתי את חבר שלי הביתה, שהוא גם איתי בתוך התהליך, אתה לא מבין מה היה שם. הם רק ראו אותו, את הלבוש שלו, התחרפנו. המצחיק הוא שרק דיברנו, לא מעבר לזה. הוא הרגיש את העוינות ישר. עזב. אבא שלי כל כך כעס. אמר לי שמבחינתו אני לא הבן שלו יותר. אני מבין אותך. אני מבין אותך בהחלט. דבר אחד אני לא מבין. אם אני לא פוגע באף אחד, למה שלא יקבלו אותי כמו שאני? יש כאלה שעושים את זה בפרובוקציה, ברחובות. אבל אני עשיתי הכל לאט. בדרך ארץ. ועדיין. פשוט שנאה. אין לי מילה אחרת. שנאה. מה אני צריך לעשות? קודם כל תיקח נשימה ותירגע. יבוא יום ויקבלו אותך כולם, בלי יוצא מן הכלל. אבל לפני כולם, ראשית אתה צריך לקבל את עצמך. אתה צריך להיות שמח שאתה מממש את האמת שבתוכך. וברגע שתגיד את זה בפה מלא, לאט ובבטחה, גם האחרים יקבלו אותך. ורק אז תוכל להגיד מה אתה רוצה מהסובבים אותך. בוא, נסה. עכשיו? כן, עכשיו. תגיד שאתה שמח. אוקיי. אני שמח ומאושר במי שאני, ובדרך שבה אני הולך. נו, מרגיש משהו? אתה יודע מה? יש איזו הקלה. ועכשיו תגיד, מה אתה בעצם רוצה? אני רוצה שיקבלו אותי כמו שאני. תגיד בבירור, בפה מלא, מה אתה רוצה? אני רוצה שיקבלו אותי כמו שאני. את מה אתה רוצה שיקבלו? קום, ותגיד בקול רם. אל תפחד. מה אתה רוצה? אני רוצה שיקבלו את זה שאני, אלעד רובינשטיין, חוזר בתשובה. יופי. אז יש לי כיפה, ויש לי ציצית, ויש לי חברים חרדים ודתיים, ושומרי מצוות,
ואני אוהב בכל ליבי את הקדוש ברוך הוא שנתן לי הכל בעולם הזה. ובזכותו, ורק בזכותו, אני חי ונושם. תודה דוקטור. בשמחה רבה.